חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני הולך להראות לכם את כל העדכונים החדשים שיצאו לברול סטארס. אבל בעונה 25 אני אראה לכם, נראה לי שעכשיו יש עונה 23 ואחרי זה הולך להיות עונה 24. אבל לפני זה לא ציפיתי, וואו, מה יצא לי? איזה וואו, מה זה הסקין הזה? what the fuck? הבוקס יצא לי, לא? אני אתן איזה בוקס אולי. לא יצא לי כלום. מה זה? סקינים החדשים. זה תור? או זה סקין? קורדליוס? איזה מכוער? מה זה? יש לו קרואו. מה קורה? אם אני מזיז את זה. אוקיי. אתה צוחק עליי. ליאון! לא ציפיתי. לא ראיתי את זה ועוד סקינים מכל... לא, זה דווקא מכוער. אבל זה בסדר. אבל ליאון, אתה צוחק עליי? וואו, וגם חייבים לעשות את הכל. בוא נעשה את זה קצת יותר מהר. אני אחזור שיהיה לי כבר את כל הסקינים הזהבים. אוקיי. עכשיו יש לי. אני אומר שנתחיל מהדמות הכי... לא. נתחיל ממנה. בבל טאון נראה מבטיח בטירוף, זה גם נראה יפה. אבל חייב להיות לסיכות, אז נשים את הסיכות. לבבל אין סיכות? מה קרה כאן? לא כל אימוץ, כאילו פין. הנה. עכשיו יש לי את כל הדברים. יואו. לא, אני אצא מזה. גם שינו לה את הכל. יאללה, מתחילים. אחלה. וגם שתי הדמויות החדשות כאן. מלודי וג'רמי, לא זוכר. ג'רמי, די! מה? פו עליך. אל תירה בי. אלוהל. איך המקות שלי נראות? וואו. עשו עבודה אחלה. בוא הנה! לא, אני ממש לא טוב עם בבל. זה הרשע. וואו, עוד פני זה גם נגע בזה. וואו, נראה טוב. עכשיו נראה לי גם לא יהיה סקין חדש. כאדגר הגנב. זה הסקין הכי גרוע של אדגר שראיתי. טרש. אנג'לו. נראה מכוער רצח. מלודי. חברה שלך להמשך השנה, לא יודע. מה זה? איזה מכוערת היא? לא. יש לה 6? זה גם נכון. ליאון.
עוד 3 סקינים זהבים. אני חייב להשיג את הסקין הזה באמיתי. מה? אבל לא מתחילים מהסקין מה זה הזנב הזה? לא אכפת לי כי תמיד יהיה טוב. הלאה, לעוד. וואו. אחי, זה יפה רצח. וזה מכיר את... רגע, הוא יכול ללכת על המים? לא ראיתי ברולטוק, אני מבין. אתה תקוע, אין לך מה לעשות. אין לו פאקינג מה לעשות. לול. מה? יואו, גם זה נראה טוב. מה? אחי, מה זה הדמות הזאת? למה היא יכולה לברוח כזה בקלות? what the fuck? זה לגמרי. וואו. מה? זהו, כאן הולך עליך. מה? אחי, הוא שנייה ברח ממני. מלודי, תרגי. בסה. מטובה לו, הנה כבר לא טוב איתה. דמות בין המחרות שאני ראיתי. אבל לא נשאר נעשה אותה רגע. אוקיי. אפלה גמורה. מעניין. אבל בוא נלך ישר בקטע ונשים את הדמויות החדשות. אנג'לו. קרבי לידותי. נעשה אינפיניטי סופר, למה לא? כל הזמן יש דמויות אחרות. אבל אם שרלי נראה דווקא טוב. הסקין החדש. לפי מה שראיתי כרגע. מה? וואו. רגע, ומה זה היה? הוא יכול לראות שהוא בשמיים? אוקיי, זה. שואל אותך רגע, בא לי לראות. יש לה 3. זה גם סקי. what the? לא הבנתי, ג'יני, מה זה? לא הבנתי. אוקיי. בוא נעשה סאונד מספר 2. ועכשיו אתה כאילו... ראיתם את זה? יש עליו כזה... על הראש. אוקיי, אני לא יודע איך הבוט הרג אותי. אני לא יודע איך הבוט הרג אותי, אבל... הבוט הזה משוגע. כן. ומה זה? אז תפרק עליי זה הכל. אני קורס את המשחק. אבל זה נותן לחיים בגלל שזה טוב. רגע. אם זה נותן לחיים, כמה זמן אנחנו נוכל להישאר כאן?
נראה לי שאני יכולה לעשות את זה עד שכבר מכה אחת תוכל להוריד לי מכה שלמה. אני לוחץ! לא, כי זה הוריד לי את כל החיים. אבל מה זה? לסרג' יש גם סקין חדש? למה הוא תמיד נראה כאילו מכוער רצח? סרג'יני? The fuck? מלודי סיף. לא חשבתי. למה היא הדמות היחידה שהשם שלה באנגלית? או שגם מישהו אחד? אני מפספס משהו? אני מפספס משהו. מיקו? לא, מיקו. אוקיי. איך דינמייט ראיתי שם. גם כאן יש דינמייט. בוא נראה. מה זה? מה זה עושה? אוי, זה צוחק עליי? מה? נשארים איתך לכמה זמן? היא אומרת לי תהיה כל כך שבורה? וואו, אחלה. רגע, תני לי לבוא. מה זה? מה זה? לא נהנתי את כל מה זה? מה, אתה צוחק עליי? למה אני כל כך, כאילו, זה לא עושה כלום, זה כמו של עם אח. שכחתי. זה כמו פשוט האולטי של סטו, אבל בקצת ארוך יותר. אוקיי, בוא נראה את דינמייט כחון ואחרי זה נגמור עם זה. דינמייט יתרש, אחי. השם שלך עשוי מזהב. מה יש לו שם? אוקיי, זה היה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. ותנשקו את דינמייט. לא, אבל נשקו את דינמייט.